למה לכל הרוחות חולי סרטן בישראל צריכים להילחם מלחמה כפולה? האחת, מחלה שלהם. השנייה, במערכת הבריאות הציבורית שלא מאפשרת קבלת תרופות מאריכות חיים, אלא במשורה, בתחת אין סוף מגבלות ואילוצים. אם יש לכם ביטוח בריאות פרטי ויקר, אתם מסודרים, בטח, אבל מה קורה אם אין לכם? לפני 7 שנים כבר יצרתי עבור הערוץ הזה, ערוץ 10, תוכנית דוקומנטרית שנשאה את השם המפוצץ, עשירים חיים יותר, והוכיחה לצערי איך במדינת ישראל כסף קונה בריאות, שלא לומר קונה חיים. 7 שנים חלפו, ממשלות קמו ונפלו, שרים באו וניסו, ושום דבר לא השתנה. להפך, כשזה נוגע לרפואת סרטן, הפער בין עשירים למי שידם אינה משגת רק הלך והתרחב. אז למה במדינת ישראל צריך להיות עשיר כדי להילחם בסרטן? ומתי מישהו יקום ויעצור את ההתעללות הזאת בחולים ובבני המשפחות שלהם? הנה כתבתו של ינון מילס. זה החבר של רפאל. זה מהקיר בפייסבוק שלו. זה ילד שמח, זה ילד תמיד מחייך, תמיד. כל פעם שאני קוראה את זה, פשוט... שבועיים אחרי מותו, החדר של רפאל אבוטבול עוד מלא בעדויות משגרת חייו. יש לו מתנות של החברים שלו שעוד לא פתחתי אפילו. הוא היה כמעט בן 19 כשהוא נפטר. 3 ימים לפני גיל 19. במקום אחר בבית עדיין מונחות גם עדויות אחרות, אלה של קרב ההישרדות שניהל בכל יום. תרופות, זו נראה. היה עתיקים. זה מורפיום בסוכריה. האקסלודה זה גם סוג של כימותרפיה. אלא הכדור המעולל. תראי לי את הכדור הזה? טוב. זה הכדור ש... זה הכדור המדובר לפי הרופאה, לא צריך את זה. גם את זה כמה זה ניסינו. עולה בחודש? 10 שקלים, היה לנו גם תרופה אחת של 33,000 שקל בחודש. האבסורד הוא שאתה כל חייך משלם. על בריאות, מס בריאות, אתה משלם על בריאות. וברגע שאתה צריך אותם, אתה מתחנן על החיים של הילד שלך, והתשובה ידועה מראש. לבוא למדבר. ככה נראה לוח מודעות שלנו. אז רואים את התקופה שהייתי עם שיער, התקופה שהשיער קצת צמח. כן, זה חלק ממי שאני. מיכל מלמד כהן, חולה בסרטן שד גרורתי, פתחה את קבוצת התמיכה גם אני, לחולות כמוה. בוא נראה לך במחשב איך נראית הקבוצה הזאת. אבל הצורך של חברות הקבוצה בתמיכה נפשית התחלף בזמן האחרון יותר ויותר לצורך אחר. פתאום שמנו לב לתופעה חדשה שקרתה, נשים מעלות בקשות לעזרה להשיג תרופות וטיפולים, כי אין להם ביטוחים פרטיים, ואין להם אפשרות כלכלית לקבל טיפול. הוא טיפול שלא נמצא להם בסל התרופות. זאת אומרת, לאט לאט ראיתם פוסטים של נשים בתוך הקבוצה הסגורה הזאת של חולות סרטן, שמבקשות עזרה בתרופות? שמבקשות עזרה בלחיות. וזה לא נורמלי שאתה לא יכול לקבל תרופה כשגם ככה אתה נאבק לחיות, עכשיו אתה גם צריך להתחיל להיאבק, להשיג את מה שיגרום לך, שייתן לך כוח להיאבק לחיות. יום השמיני לשביתת הרעב של חולי סרטן המעי הגס. יש בארץ רפואה לעשירים ורפואה למקורבים. אלה שאין להם יצטרכו לעבוד. אנחנו נשבות עד מוות. שביתת רעב. שורש האבסורד שאליו נקלעו חולי סרטן רבים בשנים האחרונות מתחיל בקיץ 2006. אני רוצה לחבק אותי, אני רוצה לחיות. בהפגנות נחושות דרשו אז חולי סרטן המעי הגס להכניס תרופה מאריכת חיים לסל התרופות. לא צריך להיות איש אחד במדינת ישראל שלא יקבל תרופה. מאות החולים המתחננים הובילו בשנת 2007 את יושב ראש ועדת הכספים דאז יעקב ליצמן, ליזום מהלך שלפיו יעודכן הסל ב2% בכל שנה. מה שעל פי מחקרים שנעשו אז היה אמור להספיק כדי להדביק את קצב התפתחות הרפואה. אנחנו בוועדת כספים, כאופוזיציה אני מדבר, עשינו בלגן בוועדת כספים. אני ורובי ריבלין היה חיים אורון בזמן. אבל באוצר חששו מעדכון קבוע בחוק והציעו עסקה. 3 שנים של תוספת תקציב משמעותית לסל בתנאי אחד. תרופות לסרטן שלא ייכנסו לסל לא יוכלו להיות ממומנות במסגרת שירותי בריאות נוספים, או כמו שהם מכונים בקיצור, שב"ן. זה היה תנאי של האוצר, והתנאי היה שבלי להכניס שהשב"נים,
לא ייכלל תרופות מצילות חיים. השב"ן הם הביטוחים המשלימים שמציעות קופות החולים כמו מאוחדת עדיף, כללית מושלם או לאומית כסף, תמורת כמה עשרות שקלים בחודש. כיום כמעט 80% מהציבור מבוטחים בביטוחים כאלה, שהם כמו רשת ביטחון בריאותית לתרופות ושירותים שאינם נמצאים בסל. אחת הטענות של האוצר הייתה שזה לא שוויוני שרק 80% מהציבור יזכו לקבל את התרופות האלה, שמקומן הטבעי והנכון הוא בסל. בעצם כל הכוונה הייתה שהמדינה תהיה זאת שיכולה שתדאג לכל אזרחיה. העסקה עבדה. בשנת 2008 נוספו 510 מיליון שקלים לסל התרופות, ב-2009 450 מיליון, וכך גם ב-2010. אבל כשהסתיימו 3 השנים, התוספת לסל קוצצה ביותר משליש ל-300 מיליון שקלים, והאיסור לספק תרופות מצילות חיים במסגרת השב"ן נותר עד היום. ושוב חזרנו לנקודת המוצא, שסל התרופות מצומצם, ושיש תרופות שלא נכנסות לסל. אבל האיסור על הכנסת תרופות לשב"ן נשאר בין. בדיוק. לדעתי זאת הייתה טעות בהחלט. החלטה שמשמעותה איסור על הכנסת טכנולוגיות מצילות חיים ואחרות חיים לשב"ן, לדעתי זו החלטה שפוגעת במבוטחים, וגם אם בזמן מסוים ניתנת בגין ההחלטה הזאת תוספת להקצאה לטובת תוספת טכנולוגיות, הרי שמצב זמני שכזה הוא לא בר קיימא לאורך שנים, ואסור שהקצאה זמנית שניתנה בפרק זמן מסוים של כ3 שנים יכתיב בסופו של יום שינוי כל כך מהותי בחוק ביטוח בריאות ממלכתי. במבט לאחור, חבר הכנסת ליצמן מודה שפשוט שגה אז כשהסכים לעסקה עם האוצר. אתה אומר זו הייתה טעות. כן, בהחלט כן. אני אמרתי בעבר ואני חוזר ואומר את זה היום, אני צריך לחזור בתשובה על זה מה שאמרתי, אז בזמן שהסכמתי, כי אני חושב שזה היה תרופות מצילות חיים, זה דבר מציל חיים, וצריך להכניס את זה, היה צריך להכניס את זה אז בשב"נים. סל הבריאות חולה, והמרוויחים הגדולים הן חברות הביטוח הפרטי, האופציה היקרה ביותר לביטוחי בריאות. ההוצאה של הציבור על ביטוחי בריאות פרטיים זינקה עם השנים פי 3.5. ב-2003 ההוצאה על ביטוחים כאלה הייתה כמעט 2 מיליארד שקלים. ב-2008 עם ביצוע הרפורמה הוציאו הישראלים על ביטוחים פרטיים כ3 מיליארד שקלים נקודה 6, והשנה הגיע לכ6 מיליארד שקלים וחצי. בכך ניצבת ישראל במקום השלישי בין מדינות ה-OECD בהוצאה פרטית על ביטוחי בריאות. מי שלא היה חכם ולא עשה ביטוח בריאות פרטי לפני שהוא העז לחלות בסרטן, אז גמרנו, אבוד לו. אין לו מאיפה לקבל את זה. אלא אם כן, יש לך איזשהו, אתה יודע, מצבור של נפט שאתה מסודר. המצב בעצם הוא שאי השוויון גבר כתוצאה מהצעד הזה, בגלל שנכון להיום זה לא שכל התרופות נכנסו וייכנסו מעתה ואילך לסל הציבורי, אלא המבוטחים שבידיהם לרכוש באופן פרטי מהכיס את מלוא עלות ולשלם את מלוא עלות התרופה, הם אלה שיוכלו לממן את זה, או לחילופין, המבוטחים הבריאים והחזקים כלכלית שיוכלו להצטרף לביטוחים מסחריים ולשלם לאורך השנים את דמי הביטוח, הם אלה שיוכלו לרכוש את זה, כל האחרים לא, ביטוחים פרטיים. ומי שפונה לביטוחים פרטיים כנראה יודע מה הוא עושה. נכון להיום כ30 תרופות לחולי סרטן נמצאות מחוץ לסל הממשלתי, ובגלל העסקה ההיא עדיין חסומות למימוש דרך השב"ן. כך זה נראה למשל במרכז לוגיסטי לאחסון והפצה של תרופות מחברות רב-לאומיות. ההנגרים האלה מאוחסנות בכל זמן נתון תרופות בשווי של מאות מיליוני שקלים. התרופות האונקולוגיות לטיפול בסרטן מאוחסנות בחדרי קירור מיוחדים כאלה, ולא סתם שומרים עליהם כל כך טוב, הן גם היקרות ביותר. למשל, מבטרה, 500 מיליגרם, הקופסה הקטנה הזאת עולה כ12,000 שקלים, כמעט כפול מיונקיית זהב. הייתה בקשה של הרופאה המליצה לי תרופה, ואין לי ביטוח פרטי, אני לא יודעת מה לעשות. למי שיש כדורים, בבקשה, אני חייב שתעזרו לי להשיג. אז התחלנו להרים טלפוני, ואחת כתבה, יש לי, אני גרה בחיפה, והשנייה כתבה, יש לי, אני גרה ביהוד. והיינו עושים משלוחים, וזה הלך להביא 2 כדורים מכאן, ועוד 4 כדורים מכאן, עד שניסינו להשיג ככה וככה, עד שזה הצליח להגיע לאיזשהו רמה, שלפחות אתה נותן חודש. אבל זה הזוי. בישראל היה ביטוח משלים בקופת החולים, אבל התרופות לסרטן הנדיר שבו לקה לא היו בסל. ואני מפרסם בפייסבוק שאנחנו זקוקים לתרופה הזאת
לבן שלנו, ויום אחד מתקשר אלינו בחור בשם יובל, בעלי, והוא אומר לו שיש לו את הכדורים. מי זה יובל? מה, איך התרופה הייתה שם? יובל סיפר לבעלי שאשתו היה לה סרטן השד עם גורות, והוא רכש את התרופה בשבילה. ולדעתי היא לא הספיקה גם לקחת אותה ונפטרה. בחורה צעירה. שלום יובל, עם פרח. זה הנשמה שלי, זה הנסיך שלי, זה החיים שלי. אני תסתכלי על התמונות של דפנה, גם כדי לראות את זה. זה החיוך. זה החיים. שם והממת. די נדע לך, די נצליח. מה שאבסורד במצב הזה, זה שבחודשים האחרונים, בימים האחרונים, שיש לך לבלות עם בן אדם שאתה אוהב שהולך וקמל מול העיניים שלך, אתה צריך להתעסק בבירוקרטיות, בזוטות כמו מאיפה אני אשיג את התרופה הזאת, איך אני אסתדר מול הבנקים ההלוואות שלקחנו.